אני רוצה לשאול אותך, בוא רגע נתמקד על החשיבות של הדבר הזה, כי יש הבדל מהותי בין יועץ פרטי ליועץ של בנק לבין משווק כמובן. כן, בהחלט. אני חושב שהבעיה נובעת בזה מכל אחד מאיתנו, שאנחנו, עם ישראל, אנחנו לא מבינים מה החשיבות של הפנסיוני והיכולת שלנו לבחור מסלולים שונים. ובגלל העניין הזה שאנחנו לא מבינים, ואנחנו לא מבינים שאנחנו יכולים לעשות את זה, אנחנו לא מבינים למה אנחנו צריכים יועץ פנסיוני שיכוון אותנו וידריך אותנו לבחור את המוצר הכי טוב מבחינתנו. ברגע שאנחנו נבין את העניינים האלה, אז במקביל אנחנו יותר ויותר מאיתנו יפנו לתחום הייעוץ הפנסיוני, והתחום הזה יגדל. אני רוצה לעזור לך ולהקשות עליהם, לא להקשות, להסביר פה את חומרת הבעיה. אנשים בכלל מדחיקים את כל מה שקשור לפנסיה. הם עובדים פה בעצם כמעט על אוטומט, מה שנותנים להם הם כמעט חותמים. כלומר, זה מעין הדחקה כזאת של הזקנה שתבוא והיום שבו נצטרך לחיות מהכספים האלה. נכון בהחלט, סקרים שהרצנו לגבי הנושא הזה מראים הבנה מאוד מאוד נמוכה בתחום הזה. אני חושב שזה התחום שבו הצרכנים מבינים הכי פחות, ובהתאם הם מתנהלים לא נכון, הם עושים בחירות שהרבה פעמים פוגעות בהם בתחום הפנסיוני, וככל שהייעוץ הפנסיוני באמת היה נכנס ועוזר להם, זה היה יכול לסייע להם.